ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, ויסבוד ביום השביעי לכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את היום השביעי, ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר עשה, אשר ברא אלוהים לעשות. מדברים מרנן ורבנן ורבותיי. מדברים מרנן. ברוך אתה. אדוני אלוהינו מלך העולם ברוך פרי יגיע. יפה. איפה היה, הנה מיר. שתי מענר, שתי מענר. מענר מה האור, מה המנורה, המנורה, הבטל. לא, תשכלי אליי. לא, המנורה, יותר טוב להגיד. יאללה, אבל את קידש. רגע, רגע, מיר מקדש. מיר מקדש, בקדש. אני מגיע לך את פרטיבו. לא, לא, לא. לא, אני אתן לו כיסא נורמל. אבא, תפתח לי. אמא, הכל בסדר. ריפו לו כיסא, חלי. הלאה. יאללה, כל הילדים. כל הילדים. מה? אמא לא צריך, יש לו כיסא. אמא לא יכולה. אין, לא מקשיבה, זה מדהים. אני לא מקשיבה. לא קיבלה את דעתי, יאללה, קדימה, עזוב. הנה, הנה, אני אמא, תשבי, די. נו, שקט, שקט, לא שומעים. חבר'ה, שקט. ילדים, שקט. לא, אבא, זה. אמא, מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות, המת ומצא, המת ומצא, הלילה זה כולו מצא, הלילה זה הלילה. אני מצלם אחרים, תפסיקי כבר, באמת. עמד עלינו לחלותינו, אני רוצה את זה, זה בשבילי. שקט. הלילה זה צהור, הלילה זה הלילה, כולו מרור. שהלילות אנו אוכלים אפילו פעם אחד. מה הבעיה שלך? הלילה זה הלילה כולנו מסובין. נו, אתה רוצה? נו. יאללה. יופי. הללויה, הללויה. לה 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 לה. כל השבת, כל הרגלה. הללויה, הללויה. כל השבת. לה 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 לה, הללויה. הללו עבדי אדוני, הללו את שם אדוני, יהי שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו מהולל. שם אדוני רם על כל גויים, אדוני על השמיים כבודו. מי כיה כי אדוני כאלוהינו המגביאי לשבת, המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים, עם נדיבי עמו. מושיבי עקרת הבית, הם הבנים,
שמחה הללויה. הללויה. אצל ישראל. לא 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 לא. יעקב, לה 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 לה, וצאת מישראל, יעקב, לה לה, אני לא מכיר את ה... כשהוא ישראל ממשל צר, הים רעי וינוס, הירדן ירטוב לאחור, הערים רקדו כאלים, ואות כבני צון, מה לך הים כתנוס, הירדן תצוב לאחור. הערים תפקדו כאלים, גבעות כבני צום. מלפני אדון חולי ארץ, ולפני אלוה יעקב. הופכי, עטו אגם ימה, חלמיש למעיינות מים. אוכל את הכות. אוכל את הכות. ברור לך את האדנה אלינו לכל העולם, אשר גענו וגעל את אבותינו ממצרים והגיינו. הלילה הזה לאכול במוצר ומרור, כן אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, יגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר הגיעו דמם על הקיר מזבחך, לרצון ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל שדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גואל ישראל. אמן. אחרי שנות. הנה אני מוכן מזמן לפני מטבח כוס שני של ארבע כוסות לשם ייחוד קודשה בריב. שנייה, לא, תשתוף הכוס השנייה בעצבה לתמול. לפחות לא הבנו שתים את הכוס הראשונה, מה זה היה זה? לא, זה קודם אומרים מה שאני אומר. לא, קודם אומרים מה שאני אומר. תלוי בהגדה. אמן. אמן. יין מצוין. מעולה, מעולה. נמי נמי, תגיד נמי נמי. כן, תאיב לך? איזה יופי. אמא שלך? שחר אותי. לא, אני לא אלפיים. כן, צילמתי. צילמת אני. לא, לא, אני רוצה לבוא. איך אתה אומר את זה? שוקולד, תגיד. שוקולד, תראה. איך אוכלים ככה? זה כמו באונטי. מה יש לך? איך זה? ותחיל לבד, דניאל הוא לא אוהב את זה. הוא לא רוצה, הוא מבקש מקלובה במקום. אני ממש אוהב, זה מקלובה צ'וקולד. חמוד עשה. איזה יפה לא זה. לא, איזה חבר לא אמור? הוא ילד יפה. אוי, אני מזכור, זה כיף. מה קרה לך? מה קרה לך? מי נשק? בחייך. אני מכיר את זה. תעשי גם לה. הנה דניאל, זה הכי מתאים לך. לא צריך להכין 14 מלות. צריך להכין אם הוא בארץ שם אני יודע לא שם אני יודע לא שם
שבשמיים ובארץ ארבע מי יודע ארבע מי יודע ארבע אמא שלושה אבותינו שאתה ברית אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, לא זר, שישה, אני יודע, שישה, אני יודע, שישה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, לא זר, אני יודע, איבא, אני יודע, חמישה חושבים, ארבע אמא, שלושה אבותינו, אני יודע, שמונה, אני יודע, שמונה ימים, שבע ימי שבת, שישה חומשי תורה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, אחד אלוהינו, אני יודע, עשרה דובריה ארבע עשרה. מה עכשיו?
חתול, זה בארמית. זה ארכיון. זה אחלה לגביה. כל הארמית, אף אחד לא מבין. את כן, אני לא. תראי את הכסף, תראי את הכסף. תראי את הכסף. תראי את הכסף.